כיצד מוסיפים הערה לתיק אישי של תלמידה בתוכנת משוב? כדי להוסיף הערה לתיק האישי, אני אלך לכרטיס תלמיד. בתוך כרטיס תלמיד אני אבחר את השכבה ואת הכיתה שממנה אני רוצה לבחור את התלמידה, ואני אבחר תלמיד מתוך הרשימה ואבקש את הכרטיס האישי. פה אני אלך להערות מעקב. בתוך הערות מעקב אני אוסיף באוסף הערה חדשה, אני אכתוב את ההערה שאני רוצה להכניס לתוך התיק. יש לי אפשרות לצרף מסמכים רלוונטיים מתוך המסמכים שבמחשב שלי, שחשוב לי שיופיעו ביחד עם הערה. הם יהיו פה, צרף מסמך לתיק המעקב, ואז אני אבחר מתוך המסמכים הכתובים אצלי במחשב. אני יכולה להחליט על התאריך שבו אני רוצה לציין את ההערה, ובסופו של דבר צרף הערה. האם ברצונך ליידע את המחנך על צירוף הודעת תיק המעקב? אני אבחר כן, וכך גם מורה מקצועית יכולה לעדכן מחנכת שהיא מילאה הערה. והנה, כאשר ניכנס בפעם הבאה לתיק של אותה תלמידה, אנחנו ישר רואים את ההערה שהיא קיבלה. כמובן שאני אעשה שמור שינויים לפני שאני יוצאת. אם אני רוצה למחוק את ההערה, אני אסמן מחק אירוע, שמור שינויים, נמחק, ואני יכולה לצאת מזה החוצה. בהצלחה.